ממשיכים עם הדבש, עורך דין אריאל ארליך, שלום. שלום וברכה. פורום קהלת למדיניות גיבש דרישות להסדרת משק הדבש. מה אתם תובעים? זה לא מדויק, אנחנו לא גיבשנו דרישות, אנחנו עשינו מחקר די יסודי על כל המשק הזה, משק הדבש, גם מבחינה חוקית, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה חוקתית. מה שהשמיעו קודם בכתבה שלכם, שאני לא בטוח ששמעתי את כולה, זה מאוד לא מפתיע. יש דבוראים ותיקים, וכמו בכל תחום, כמו בכל תחום מסוג אחר, הגילדה או הוותיקים רוצים להישאר עם כל השוק שלהם, והם לא רוצים שיכנסו חדשים. אז זה לחלוטין לא מפתיע, ואנחנו לא גיבשנו דרישות, אנחנו מציגים את המצב האבסורדי שפוגע בכל אחד מאיתנו, שאין תחרות בשוק. השוק הזה בנוי כיום באופן שישנה חברה פרטית שנקראת מועצת הדבש, ששמעתם קודם את המנכ"ל שלה, שהיא מוסמכת מכוח תקנות באמת עתיקות יומין ומפוקפקות, תקנות שמחל תקנות לשעת חירום, לחלק זכיונות, לגדל דבורים ולייצר דבש. זה חריג לחלוטין. בכל תחום אחר של תעסוקה או של ייצור, כל אחד אם רוצה לעבוד במה שרוצה לעבוד, אם אני ואת רוצים לעבוד במקצוע מסוים, בייצור של מוצר מסוים, אנחנו רשאים, והתחום הזה של דבש נתון תחת משטר של... מחייב לקבל רישיון, ואולי טוב הדבר. אז זהו, שאין למעשה שום הצדקה עניינית לחלוקה של הזיכיונות הללו. ודאי שכשישנה גילדה שלא רוצה שתהיה תחרות, אז רוצים שתהיה חלוקה של זיכיונות, ורק מי שאותה גילדה נותנת לו לעבוד, יוכל לעבוד בתחום הזה. אני חושבת שתכף אנחנו נשמע תגובה שלא כל כך מקבלת את המונח הזה, גילדה, אבל תודה רבה לך. אני רק אגיד עוד 2-3 מילים. אנחנו עשינו במסגרת המחקר שלנו, בדקנו גם מה קורה בעולם, ובדקנו למעלה מ10 מדינות בעולם המערבי, הרבה בארצות הברית וגם באירופה. כל המדינות מתמודדות עם מה שהשר יאיר שמיר אמר ככה בחטף, הנושא של מחלות הדבורים שמתפשטות ומסכנות את הדבורים. ועם זה גם אנחנו טוענים שבהחלט צריך להתמודד, בשביל זה צריך שיהיה רישום של הדבורים, כל מגדל דבורים ירשום, יגיד איפה הוא מגדל דבורים. וזמננו ממש קצר, כי אנחנו רוצים גם לשמוע את התגובה. תודה רבה, עורך דין אריאל ארליך. גיל להב, עורך דין גיל